אתה כמה אני מקבל? 85. מי מלא? חברים, משחק עלייה, משחק עלייה. איי איי איי, הוא כבר מת. לא נעלה ככה בחיים אחי, אני אקבל 10 אחי. באמת זה דבילי שמאסטר יכול לעשות בוס לדיימונד אחי. אני חושב שבוס צריכים לשנות את זה שלג'נדרי יכולים לעשות רק נגד לג'נדרי ולא נגד מיתיקים ודיימונדים. זה דופק את הלג'נדרי עם רצח. Another customer!
בהצלחה רונה ו... הייתי, וואו. אלוף על המנדי, אלוף. שבת, תגיד לי שום דבר. זהו, זהו, רגוע, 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 רגוע. רגוע, רגוע. אני אוהב את מה שאני רואה את שט. לא זה זה, לא זה זה. אני לא נגמר עדיין. אני יכול לעשות קומבק. לעשות פארם על הסקוויק, לעשות פארם על הסקוויק, רק על הסקוויק. אולי הוא ויתר רק לראונד הזה, בוא נראה. תודה לסקוויק, באמת.
תודה רבה לסקוויק, חברים, תודה רבה לסקוויק. חברים, משחק עלייה, משחק עלייה. אפס גביעים? אשכרה! מה? אין מצב. אנחנו נשאר לנו בהצלחה. אם לא תראו אותי על המסך, תדעו שאני משחק עכשיו את היד רצף. יאללה, חברים, המשחק עדיין לא נגמר, כן? המשחק עדיין לא נגמר, לא לזלזל. חברים, חברים, הגיע הרגע שמקסטרס גיימס עלה למאסטר.